ברוכים הבאים להדרכה הבאה של חברת מאנטלס. אני עופר שלי, והולך להעביר לכם את הסרטון הבא. אז בואו נתחיל. טוב, אז אנחנו ממשיכים בדיוק מאיפה שסיימנו. מי שהגיע לסרטון הזה בלי לראות את חלק א', אני ממליץ לכם ללחוץ על ה-I כאן או כאן, ותחזרו ותצפו בו שוב, למרות שאפשר גם בלי לצפות. בכל מקרה, בדיוק התחלנו וניסינו לעשות את הסטריפ, בעצם ניסינו לעשות משהו שיראה ככה. אוקיי, okay, ואנחנו נתחיל עם הסטריפ הזה. אבל קודם, בואו נראה איך אני חוזר ללוח הבקרה של וורדפרס, אוקיי, לפעמים אתם רוצים לערוך עמוד אחר, או לעשות איזה משהו תוך כדי, אז איך אני חוזר במהירות. אז קודם כל בואו נעשה עדכן, אוקיי? Okay, תמיד כשאתם שומרים משהו, ביצרתם משהו, תעשו עדכן שלא יימחק לכם, באלמנטור. ואתם רואים כאן, בצד ימין למעלה, יש לי את ההמבורגר, את האייקון, אני לוחץ עליו. או אסקפ חבר'ה, אוקיי, okay, גם סקאפ במק שאני רוצה להראות לכם אם אתם צריכים לערוך שוב את העמוד, מה אתם עושים. אז בדשבורד הרגיל של וורדפרס אני לוחץ על העמודים, ואני פשוט הולך לעמוד בית ראשי. שימו לב שיש כבר עריכה באמצעות אלמנטור, אוקיי? אחרי שפעם עריכתם אותו באמצעות אלמנטור, כמו שראיתי בסרטון הקודם, אפשר להגיע לכאן בחזרה. יפה, וחזרנו בדיוק לאותו מצב, ואני מזכיר לכם שלחצנו על עריכת אזור, והגדרנו בפריסה שלו את הגובה 400, ועכשיו בדיוק רצינו לעשות שיהיה לו רקע. אז איך אנחנו עושים את זה? אוקיי, okay, אז אני עדיין בעריכת אזור, ושימו לב, אני עובר לסגנון. עכשיו, אפשר להוסיף רקע רגיל, וגם כאן להוסיף דרך הקלאסית תמונה. אני אוהב, אם אני עורך אה, רקע של אזור, דווקא לעשות את זה דרך השכבת רקע, ועוד שנה תבינו את היתרון שיש לי לעומת רקע רגיל. אז בואו נלחץ על שכבת רקע, אז שוב לחצתי על עריכת אזור, סגנון, שכבת רקע. רגיל וקלאסי, ואתם רואים שיש כאן אפשרות לבחור תמונה, אני בוחר תמונה, אפשר או דרך העלאת קבצים לעלות תמונה שאתם רוצים, אני כבר העליתי, בוחר אותה, עושה הוספת מדיה. עכשיו, התמונה ענקית מדי, אז מה אני יכול לעשות כדי שהיא תראה נורמלי, ראיתם את זה כבר הגדרתי את זה כבר מקודם, אבל בגדול את רואים כאן את הגודל, אני בוחר כיסוי. שימו לב שזה כמו קאבר ב-CSS למי שמגיע מ-CSS, ובמיקום, שזה כמו בקרן פוזיישן, אני נותן לו מרכז מרכז, ובעצם אני רואה את המרכז של התמונה. כמובן, אני יכולת להגיד לו גם כן מרכז ימין או מרכז שמאל, בהתאם לו מה שהם צריכים, במרכז הזה לא ייתן לי כלום, אבל הוא ינסה לתת לי את, פחות או יותר את האזור שביקשתי, תלוי אם התמונה היא לאורך או לרוחב. עכשיו, שימו לב גם כן שסביר להניח שהשקיפות אצלכם תהיה רק על 50%. וזה אחד הדברים והיתרונות שיש בשכבת רקע שאין ברקע רגיל. שאני קודם כל יכול לקבוע את השקיפות, אתם תראו בהמשך איך זה יכול לעזור לי. ועוד משהו שאפשר לעשות, אתם יודעים שכתוב כאן פילטרים? אני יכול פשוט ללחוץ על זה ולהוסיף כל מיני פילטרים מעניינים, כמו טשטוש, uh, אוקיי, לפעמים יש לכם טקסט, אם אתם רוצים uh, שזה יהיה יותר נורמלי, אז אפשר פשוט לטשטש. אפשר גם אפילו להפוך את זה לשחור לבן דרך הרבייה. ורוויה, ויש לכם גם כמובן את הגוון שאפשר לשנות אותו, אבל במקרה שלנו נשאיר אותו על הצבע הזה, הרגיל. ובואו נמשיך. אוקיי, עכשיו אני מזכיר לכם את השקף שהראיתי לכם קודם, שבעצם כשאנחנו בונים, אנחנו בונים קודם כל אזור ראשי, בתוכו עמודות ואז אלמנטים. אז במקרה שלנו יש לנו אזור ראשי ועמודה אחת כרגע, ואנחנו הולכים להרכיב אותו משלושה אלמנטים. השלושה אלמנטים הם גטילקמן. הם הכותרת, טקסט רגיל והכפתור. אז בואו נראה איך אני עושה את זה. אוקיי, אז בשביל להוסיף אלמנטים חבר'ה, אתם רואים כאן שיש לכם כזה כמו תשע קוביות, אני אוהב כל זה קומביה הונגרית מעכשיו, אני לוחץ על זה, אוקיי? אתם רואים על האזור הזה. ויש לי כאן בעצם אפשרות לבחור אלמנטים ופשוט לגרור אותם לאן שאני רוצה. אז בואו נתחיל עם הכותרת, אני פשוט מסמן אותה וגורר אותה לאזור. כרגע מגיעה כתכלת, זה הברית מחדל שלה, בואו נכתוב כאן איזה משהו, נגיד עוגות וממתקים שלי. ואני כאן נותן לה אישור ממורכז. שימו לב, גם כאן שאני עורך את האלמנט על ידי לחיצה על התכלת, אני מזכיר לכם על העיפרון כאן, אוקיי? וזה כאן זה עריכת אזור, זה עריכת אה, אלמנט, וזה יהיה עריכת אה, עמודה. אוקיי, אנחנו כרגע על עריכת האלמנט, עריכת הכותרת. אני ערכתי לה את הכותרת שלה, והשארתי אותה לאמצע. אפשר גם לקבוע שתהיה H1, שימו לב, כאן אפשר גם לקבוע בדרך כלל על איזה סוג תגיתי. אפשר גם לתת קישור שבהמשך נדבר על זה. ואם אני רוצה עכשיו לעצב אותה, צבע, סוג גופן, גודל גופן וכולי, זה קשור לסגנון, לסטייל. אז אני לוחץ על הסגנון כאן, אתם רואים בדיוק כמו שיש בעמודות שהראית לכם בסרטון הקודם, באזורים. ובצבע טקסט, בואו נבחר איזה צבע טקסט מעניין. אז תמיד אני הולך תמיד למעלה, את זה מלא הכי למעלה, ככה כדי לראות איזה צבע אני רוצה. ונגיד ניתן לזה קצת סגלגל. אם אני רוצה שזה קצת יותר גדול, תראה, עם טיפוגרפיה, קשור לכל מה שקשור לטקסט, אז אני לוחץ על הטיפוגרפיה, מגדיל את זה קצת. ויש לי כמה שנקרא טקסט מוצלל, אני פשוט לוחץ על זה, ויכול לשחק כאן עם הטקסט מוצלל. גם כאן את יכולים לשחק עם השקיפות של הטקסט, ועוד כל והצעד הבא שאני רוצה לעשות זה להוסיף טקסט רגיל. אוקיי, אז כדי להוסיף טקסט רגיל, שוב אני לוחץ על הקובייה ההונגרית על התשע קוביות, ויש לי עורך טקסט. אני פשוט מסמן אותו וגורר אותו מתחת. יום אנחנו יכולים גם לגרור אותו מעל. במקרה הזה שלנו אנחנו רוצים לגרור אותו מתחת, אפשר גם לגרור אותו לאזור אחר. כרגע אין לי אזור, אבל סתם שידעו שזה פשוט גרירה, דרג ודרופ, די דומה לוויקס לצורך העניין. עכשיו, קודם כל, בוא נגיד שנשאיר את מה שכתוב כאן, לא כזה אכפת לי מה כתוב, אבל בוא נעשה שהסגנון יהיה בצבע לבן, של הצבע טקסט, אז הלכתי לסגנון, ואני בוחר לו צבע לבן, ונגרם לו גם להיות ממורכז, אבל עכשיו יש לי אישיו קטן. ככל שמחר באמת הטקסט משתנה, כרגע אני סתם אציג איזשהו טקסט שאני נותן ללקוח שלי. אני רוצה שתמיד הטקסט יהיה ברוחב המקסימלי של ה... כותרת, כלומר שאם יש יותר מדי טקסט הוא פשוט ייפול לשורה הבאה. איך אני עושה את זה? למה אני אומר לכם את זה? כי יש כאן קאץ' קטן. שימו לב שזה לא קשור לאלימנט עצמו, כי אלימנט עצמו... אה, אפשר לשחק עם זה אבל אני פחות אוהב. המשחק הכי חכם זה פשוט ללכת לעריכת אזור. וכשאתם לוחצים על עריכת אזור ולוחצים על פריסה חבר'ה, ברוחב תוכן שהוא כרגע על בוקס, אתם יכולים להגדיר לו את הרוחב. בדרך כלל מה שאני עושה, אני בעצם מכווץ אותו עד שאני רואה שהכותרת יורדת למטה או שהיא אה, נראית בסדר, נתת לו איזה 533 וככה אני דואג שאם מחר יש עוד טקסט, אז תמיד יראה את שורה במקרה שהוא אה, עבר את הרוחב שרצינו. יפה. אז עשינו את זה גם כן. והצעד הבא והאחרון שנשאר לי לעשות לגבי הד... הסטריפ זה להוסיף כפתור. אז גם כאן ניחשתם, אני לוחץ על... הקובייה ההונגרית, והולך לכפתור ופשוט גורר אותו כאן למטה. גם כאן אני אומר לו איך למרכז אותו לאמצע. ובסגנון אנחנו, דרך אגב כאן אתם יכולים לעשות את הטקסט, נגיד נכתוב אה, הזמן כעת, אחר כך נעשה שזה יביא אותנו, אותנו לאן שהוא. ובסגנון כמובן אני יכול לגבול לו את הצבע, נגיד צבע רקע ורוד, צבע טקסט לבן זה מעולה לי. שימו לב ששם לעשות גם סוג מסגרת, אני אוהב תמיד שיש לי מסגרת לכפתור, אני לוחץ רגיל. נגיד אובי 2 אה, או 3, אפשר גם כאן לקבוע לו צבע אחר, נגיד שזה מעולה לי. ועכשיו אני רוצה להסביר לכם איך אתם משחקים עם הרווחים בין האלמנטים שלכם. יש כאן איזה שתי קצ'יפים קטנים, איך עושים את זה? אוקיי, אז כדי שלא לנו רווחים בין האלמנטים, אני כבר אומר כרגע הרווחים הם 20 פיקסלים. איך אני מבטל את זה? אני הולך להגדרות על ידי לחיצה על ההמבורגר, על השלושה הקווים למעלה. ובהגדרות כלליות, שימו לב שיש לכם מרווח ווידג'יטים. אוקיי, הוא קרא לזה אלמנטים, או אוקיי, ווידג'יטים, אוקיי, הדבר הזה נקרא. ברגע שאני אהפוך את זה פשוט לאפס, אתם רואים, אין יותר רווח. עכשיו, יש את השאלה מה קורה עם הרווח שבין הכפתור לפסקה, אז שימו לב שכאן אני אטפל בזה בצורה אחרת קצת, אבל גם ראיתי לו קצת מהפיקסלים והרווח שהיה לו. אוקיי, אז את זה אני עושה בעריכה של הטקסט, של אמת עצמו של הטקסט. אני הולך למתקדם. ושימו לב, כאן זה קאץ' קטן, אני צריך לבטל את השרשרת או את הבגלה הזה, ובתחתון לתת לו מינוס כדי לבטל את הרווח לגמרי. עכשיו, אני כבר אומר, בדרך כלל כן תרצו קצת שרווחים ביניהם, אבל שתהיו מודעים, אם אי פעם תרצו להגיע למצב באיזה עיצוב כלשהו שלא יהיו יותר רווחים. עכשיו, גם כאן אני יכול לבטל את השוליים החיצוניים ולתת לו יותר שוליים. עכשיו, אני כבר אומר לכם, נסו לעשות שזה יהיה בכפולות של 4 תמיד. בהמשך אני אסביר לכם למה עובדים לפי כפולות של 4 אבל זה יחסוך לכם הרבה זמן בעבודה וכדי להבין עיצובים, אז זהו 4, 8, 12 וכולי בכפולות של 4. אז אחרי שסיימנו את החלק העליון, שימו לב כדי שיהיה אנימציה שאנחנו עוברים על הכפתור, אנחנו פשוט נלך על עריכת כפתור לסגנון שלו, ואתם רואים שיש כאן את הדבר הזה שנקרא רגיל ומעבר, אז במעבר אני יכול גם לתת לו צבע אחר, נגיד סתם תן לו שהוא יהיה בצבע עפרפר כזה, אז אתם יודעים שהוא כבר הופך להיות אפור. וכאן יש לכם פשוט אנימציה, אני כרגע נגיד אבחר uh, שרינק, שזה כזה מקבץ אותו, אבל אתם יכולים לשחק עם זה ולראות מה יש לנו. עושה עדכן, חבר'ה לא יש כוח לעשות עדכן. אז זהו, עד כאן לגבי החלק הזה. בחלק הבא אנחנו נמשיך ונפתח את החלק הזה של השלושה אלמנטים, שלושה עמודות, ונגיע לחלק של המפה. אז עד כאן, ותראה בסרטון הבא. אז גם הסרטון הזה הסתיים חבר'ה, ואני מזמין אתכם להיכנס לאתר שלנו, monkey.coil